אני יוצא מהארון. אני הולך לספר לכם עליי דברים שאולי לא ידעתם. אני אשכנזי. כן? מצד אבא גולדנברג, מצד אמא פולמן. יותר אשכנזי מזה זה גוי. עכשיו, שלושת הילדים שלי, לעומת זה, הם שלושתם מזרחיים. למה אני אומר מזרחיים? בואו נהיה יותר ספציפיים. צפון אפריקאים. כאילו, שניים מרוקאים, ואחד מרוקאי לייט, טוניזאי. ואני שואל את עצמי, איך זה קרה שבן אדם שקיבל חינוך כזה, פתאום יוצאים לו ילדים כאלה? באמת, איך זה קרה? אז אני, במקום להתפלסף, אספר לכם סיפור אמיתי. כשעמדתי להתחתן עם אשתי השנייה, רוני אוחנה, אז אמא שלה, רחל אוחנה, אמרה, רחל אוחנה, דרך אגב, היא בטח רואה אותי עכשיו בטלוויזיה, אישה מתוקה, היא אוהבת אותי, תמיד אומרת, אתה כמו הבן שלי, וזה יפה, כי היא צעירה ממני בשנתיים. אז היא אמרה, זאת אמת, נסבע לכם, זה לא... ואז היא אמרה, אולי תביא את אמא שלך, לילי פולמן גולדנברג, שנכיר אותה. ואמא שלי פולניה הייתה אז לפני 6 שנים, בת 77, והיא אמרה, איך קוראים לה? אמרתי, רחל אוחנה. אז היא אמרה, רחל אוחנה, אני צריכה לדעת. והיא אמרה, טוב, אני אבוא. ואז, כמו פולניה טובה, היא הלכה וקנתה מתנה, שעון קיר כזה מעץ עם מסגרת זהב, עם שני מלאכים קטנים מלמעלה, ונצנצים למטה כזה. זה המשותף בין הפולנים והמרוקאים, הטעם המעודן. ואז היא באה אליהם הביתה, ובתור פולניה, שלא אוהבת להתערב לאף אחד בחיים, איך שהיא נכנסה למשפחת אוחנה הביתה, בשיכון המזרח בראשון לציון, היא אומרת, אני אגיד לכם איפה תולים שעון זה, בין תמונה של סבא לתמונה של דוד. אז אמא של רחל אוחנה אומרת לה, זה הבבא סאלי וזה בכלל הרב כדורי. אז אמא שלי אומרת, למה אתם שמים תמונות של זקנים מכוערים על קיר? הפליטות פה זה ממנה. ואז אמא שלי הסתכלה על השולחן, יש פה מרוקאים, יש פה אנשים שאכלו ארוחת ערב. אז אתם תבינו על מה אני מדבר ותראו שזה לא קטע, זה החיים. יש להם שולחן ארוחת ערב ביום שישי, 8 מטר אורך, ועל השולחן מונחים סלטים, נכון? עכשיו, הסלטים אצל המרוקאים אף פעם לא בצלחות עגולות, זה תמיד בצלחות אובליות כאלו, ויש שם מטבוחה, שזה סלט עגבניות, ויש ביסבס, שזה סלט שומר, ויש סלט ברבה, שזה גזר, לא, ברבה זה סלק, ויש חייזו, שזה גזר, ויש סלט בדלג'ין, שזה חצילים. בכלל, המילים אצל המרוקאים, אין להם קמץ או סגול, הכל שווה נח, חלדרבץ', חלצן, הנחם סקל, עזור לילה, וצקורומת וזבור, הכל, הם לא עצבנים, השפה שלהם עצבנית. ואז כל השולחן מנה, אוכל, ואז אמא שלי הפולניה מסתכלת ואומרת, מי יאכל כל זה? זה מספיק לכפר שלם. אמא שלי לא יודעת שמשפחת אוחנה זה כפר שלם. 9 ילדים וילדות עם האחים והאחיות והגיסים, 40 איש לסיבוב ראשון בארוחת ערב. ואז אמא שלי אומרת, נו, נשב לאכול ארוחת ערב. אז אומרים, לא, קודם נטילת ידיים, אז הולכים ליטול ידיים, אתם מכירים את זה עם הבדיל הזה, עם הפח, ליד ליד. ואז אמא שלי באה לשולחן, חוזרת ואומרת, נו, נשב לאכול, ואז כולם עושים לה, ששש, למה ששש? יפה! יש פה אנשים אינטליגנטים, יודעים, שאצל מרוקאים, ואולי לא רק אצל מרוקאים, לא מדברים בין נטילת ידיים לקידוש. זה כולם. אבל אצל מרוקאים הם עובדים על אלוהים. יש להם את ה... פעמים מתעצבדים גם, ואז בא טקס של חתיכת חיתוך החלה, נכון? האבא של רוני עומד ועושה את הקידוש, ואחרי הקידוש הוא צריך לבצוע את החלה,
למרוקאים יש סכין לכל מיני שימושים, אבל לא לחתוך חלה בשבת. הם את החלה חותכים ביד, והוא תופס וזורק לכל קצוות השולחן. ואז אמא שלי שבאה מהשואה אומרת, לא זורקים אוכל. אם אתם רוצים לשמוע את ההמשך, תבואו להופעה. תודה רבה.